הנטר, איזה כדור הוא מקבל מאלי ג'בריין, ודני פרנקו אומר אוקיי, תחיל שש שניות, בזק זמן. אלכסנדר מול בנדר עם ג'ו אלכסנדר, נכון, עם שלוש נקודות באיזה ארבע דקות. אלכסנדר רוצה את השלוש, מקבל את השלוש, צרכו לו שוט שוט, צרכו לו כל הספסל. יופי לבנדר, מוציא החוץ לסנדי כהן, ג'ונס, בריין, זה השחקן שמרים בשביל כולם, מדויק אלייג'ה בריין, יופי של משחק יש לו, זה כולל שלוש משלוש לשלוש. עוד פעם, אותו דבר. הנה עוד שתיים של אלייג'ה בריין, והיתרון חוזר לתל אביב. פסק זמן, פרנקו, תראו את זה. תראית לאומי, לא רואה את הכדור, ווטרס לא לוחץ את חיש. עכשיו רק שש שניות שהכדור חוזר לג'ון די, מול אלכסנדר, רוצה לקחת אותו לסל, שלוש שניות, אלכסנדר לא מסתדר עם ברטולומיאו שמפרפר אותו, שם לו את השתיים על הפרצוף. מחוץ לקשת של נהריה, היא כבר על 44%, וככה מסיימים התקפת מעבר. בלייזר, קלויארו בפינה מרים, קלויארו אוהב את הזריקות האלה מהפינה, אבל מחטיא הפעם, סנדי כהן על הבאזר, כדור נשאר אצל נהריה. בלוסום גיי, מסתבך ומאבד, אנטר יוצא קדימה, יש לו את סנדי כהן כבר פנוי, הכדור אף לשמיים! זה מה שסנדי כהן יודע לעשות, זה אתלט. לצוברי. אתה בבעיה. בטח אם אתה קולע רק 16. זהו, המשחק הזה מאחורינו, מכבי תל אביב נשארת בלתי מנוצחת העונה, נהריה נשארת בלתי מנצחת.